יהודי יקר. ליברמן דה? נאמנות שמענו, ערבים שמענו, אבל מה עם השאר? אתה מצביע ליברמן ומקבל את ציפי. ישבתי בממשלה עם אהוד אולמרט, ועם ציפי לבני, ועם דליה איציק, לכן אני לא פוסל אף אחד. אתה מצביע ליברמן ומקבל את יוסי. חוק הזוגיות, נישואים וגירושים אזרחיים המביאים לנישואי תערובת וכניסת גויים לארץ. ישראל ביתנו תתמוך בתחבורה בשבת. אתה מצביע ליברמן ומקבל עוד יוסי. ליברמן בעד מסירת שכונות ירושלים ושטחים נרחבים בלב הארץ למדינה הפלסטינית. אתה מצביע ליברמן ומקבל סופיה לנדבר ממפלגת העבודה. אתה מצביע ליברמן ומקבל את דני אילון, שמאלן ידוע. ישראל ביתנו היא מפלגת מרכז. אתה מצביע ליברמן ומקבל את אנסטסיה מיכאלי. אחרי שדורגה במקום ה-44 ברשימת קדימה ולא הצליחה להיבחר לכנסת, מנסה מיכאלי את מזלה במפלגת ליברמן. האם אתה באמת צריך אותם בכנסת? שיבגדו כמו גונן סגב, אלכס גולדפרב ונודלמן. איבט, בסרט הזה כבר היינו. אני בוחר רק במנהיג ימין שמאמין. ליברמן, לא מה שחשבת.